תגידי, כשאני אומר לך אוכל ירושלמי, על מה את חושבת? קובות. אוקיי. הרייס מחנה יהודה. נגיד, אוקיי. שוק מחנה יהודה. כן. חומוס. אוקיי, אז את כל הדברים האלה אנחנו לא נאכל היום, כי אנחנו הולכים לראות את המקומות החדשים שנפתחו בירושלים בזמן האחרון. יהיו לנו פסטות עבודת יד, פיצות מהממות, המבורגרים, מקום חדש בהשראה היפנית, ועוד המון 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 דברים. בת רעב, אה? מה זה רעב? מאוד. מעולה. אז אחרייך לתחנה הראשונה? קדימה. קדימה. טוב, נייפה, תבטחתי שאנחנו הולכים למקומות חדשים, אבל אני מזהה את הדרך, ואנחנו לא בדרך למקום חדש. נכון, אתה צודק. אבל אני לא יכולה להגיע לירושלים בלי לבקר את כרם ואיציק קדוש. להתחיל את הבוקר בקדוש זה משהו שירושלמים עושים משנת 67, אז אני אפרגן לכם. קדימה. וואו, אימאלה. איך בוחרים? לא יודעת. אני אוהב את מה שקורה פה. רואה גם מאפים? גם עוגות, גם ארוחות בוקר, בוטן לי, זה בריף קצר. זה גם בית קפה, גם קונדיטוריה, גם מסעדה חלבית וגם בר. הכל הומייד, את הפסטות, רביולי, ניוקי, לזניות, קישים, חמוצים, ריבות, לחמים, name it, אנחנו עושים פה הכל. מה יש לנו כאן? זה עם קרם פטיסייר, קרמל. וואי, טעים, אימאלה. זה מה? זה מאפה של קורסון, זה דופדף, מרציפן פיסטוק, שוקולד מריר. יש גם שוקולד לבן ופיסטוק למעלה כציפוי. אתה שומע כאילו? וואו. איך אני אתמודד עם כל הטוב הזה? אנחנו בדרך כלל סוגרים מנוי לחדר כושר ללקוחות הכל. אנחנו נמצאים במקום שפעם בתור ירושלמי היה לי קל להסביר לך איפה אנחנו. ידעו, הצגה באים לראות בג'רר בחר. מאז המקום גדל, התרחב, השתפץ ונוצר הקמפוס לאומנויות. ניסן נתיב, בית ספר סם שפיגל לקולנוע, המרכז למוזיקה מן המזרח, התיאטרון החזותי, כולם נמצאים כאן מסביבנו. ועכשיו יש גם קפה מסעדה חדש, בית העם, זה השם. וואו, איזה יופי. בית העם. מה זה בית העם? ריכזו את כל המתחם הזה פה וחיפשו מפעיל שיוכל להפעיל גם ביום, שיהיה בית קפה לסטודנטים ולכולם, וגם בערב. אז המקום בבוקר... פטיסרי לגמרי. כמובן, הכל עבודת יד, קפה, עשינו יבוא מיוחד של קפה באיטליה, מכונות מיוחדות, ואז צהריים, פוקיבולים ודברים בריאים, כי אין מה לעשות, אני פריק של אוכל בריא. ובערב תפריט אחרי לגמרי, אנשים על הטריבונות פה יושבים, תקשיב, מאות אנשים בערב. לפני הופעה, אחרי הופעה, כוס יין, דרינק, פיצה, מה? בדיוק כזה. וואי, זה מריח מדהים. וואו. זיתים, זאטר, גבינה צפתית, טיפה מוצרלה. זה עבור החיים שלי. אוקיי. לא יכולה לצאת מזה, אני אוהבת זאטר. וואו, איזה ביס, מעיף את המוח. וואו. טורטליני בעבודת יד, במילוי של ריקוטה וקצת גבינות, עם ערבה וטרד, וזהו, זה פשוט כיף. בעונג גדול. הבצק מושלם. והענן מתפוצץ לך בפה. מדהים. תראי, אנחנו בירושלים, מלא מטיילים, משפחות. בכל טיול משפחתי הרי יגיע השלב שבו איזה ילד או ילדה יצעקו מהמושב האחורי. גלידה! גלידה! הבאתי אותך לגלידריה, שנקראת ג'לאטו וריגאטו, ובחרתי במקום הזה מסיבה אחת בגדול. כלומר, יש פה גלידה מעולה, אבל הסיבה היותר טובה, יש פה גלידה זאטר. איך הוא יודע מה אני אוהבת? זה זאטר תבלין, אני בשוק! את כל הגלידות אנחנו אגב מייצרים פה. זה ג'ילאטו, זה הרבה יותר רך, זה הרבה יותר קרמי, זה הרבה יותר טעים. מה דעתנו? זה קטן, כאילו הביס הזה. יש לנו הרבה יותר מלא, איתו לך את המחאה. אני ממש אשמח לקבל כזה. אחלה פוצטים, מעולה. אני מצטערת. זה בתוך פוצטים, שזה המאכלים האיטלקיים האלה ששומרים על חמצון של הגלידה. זה לא מתנהג כמו גלידה רגילה. היא רכה יותר, היא עם הרבה פחות סוכר, היא ללא ביצים. מושלם. יש לנו טעם של שמן זית ומלח ים ודבש, יש לנו טעם של תות ובלסמי, טעמים של טחינה, הטעם הסיציליאני שלנו, שזה טעם של שקדים כלואים. זה דברים שאני אוהבת. איזה כיף. מה נגיד? טוב, עמית, אני עדיין... רעבה. קצת רעבה. יפה. לאן הבאת אותי? לאן שהולכים כשרוצים המבורגר? בירושלים, לבורגרום. אז הבורגרום הוא מקום אהוב שכבר סוחב רזומה לא קצר, שלא מתבלבל יותר מדי. המבורגר,
טבעות בצל, צ'יפס, כפיים, קצת שניצלונים, פשוט... אה, זה לסגור לי פינה. בקטנה, אמרת, שיערתי שכן, בקטנה. בואו אני אראה לכם רגע, אסביר לכם פה כל מה שקורה. או, דניאל. היי, שלום, מה נשמע? שלום. טוב, אז כאן... יש לנו את המספר 2 שלנו. מספר 2. נכון, זה המבורגר כבש ואיולי של לימון כבוש. וואו. פה יש לנו בשר בריסקיט מפורק בבישול ארוך עם טיפה וויסקי. קניתי, יאללה, שיהיה לנו בהצלחה. משלם. יש פה יופי של מידה צליעה. תשמע, גם שלי. פשוט מאוד טעים. יופי של פיקס בשרי, סחטן. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. מדהים. טוב, נייפה, יש לי וידוי. את כל היום הזה ארגנתי כדי להגיע לאכול כאן. מה אתה אומר? אזיה 19, מקום חדש דנדש מהניילונים. תראה איזה מקום. זה האיש שעומד מאחוריו. אני כל כך סקרן לראות. שלום, שלום. מה קורה כאן? מה קורה פה? אתם הבאים. את מסעדה בהשראה יפנית. הרבה מנות קטנות, לפתוח שולחן של הרבה דברים קטנים. זה אזקאיה בעצם. אני רואה שם איזה עשן שמתאמר. יש לנו כאן רובטה. זה בעצם גריל פחם יפני. הכל בצליעה מאוד מאוד מהירה, בטמפרטורה מאוד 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 גבוהה. מה זה מה שאני רואה? וואו, את קולטת? אוקיי. יש לנו מקרר לעישון טמפרטורה ולחות מבוקרים. כל זה צריך לשבת לפחות 3 ימים, ורק אז הוא נכנס לתוך המנות. אני לא מכיר עוד מקום בירושלים שעושה את זה. בירושלים. כרגע אני לא מכיר. יאללה, בואו נתחיל בגיוזה. פה תערובת של בשר טחון ושקדי עגל מורשנים. מרות, זה על בסיס צ'ילי צ'או צ'או. זה טעים בטירוף. צ'ירשי. האוטורה של הבלופין, ביצים של סלמון, בצל ירוק. וואו. מדהים. תראה גם איך המסעדה מעוצבת ואיך יש איזה מסדרון למלצרים שהם מוסתרים, פתאום צץ לך מלצר מהקיר. מאוד יפני. זה מטורף. איזה כיף, תודה רבה. הגענו לתחנה האחרונה. לא יעלה על הדעת להגיע לאכול בירושלים, ולא לבוא לפגוש את ינקלה. שלום. מה נשמע? כי תמיד אומרים שומרים את הכי טוב לסוף. חד משמעית. ומה יותר טוב? מ-10. 10! מה זה הבניין המנהל הזה? אנחנו נמצאים בבית תיכו. הבית של אנה תיכו, שבאחרית ימיה החליטה שהיא מורישה את הבית למוזיאון ישראל. מקיימים מאז ועד היום מסעדה בבית הזה, כחלק מהתערוכה שקורית פה, חלק מהמוזיאון. מסעדה. אז איך אנחנו מאפיינים? 10. אז התפריט מבוסס הרבה על דגים, גם נעים, גם כבושים, גם מבושלים בכל מיני טכניקות. הרבה כבוד לירק, מעט פסטות. מה יש לנו כאן? זה טורטליני של טירס, עם בר בלנד מאוד עדין, מתקתק, כיף. אוי, היוגורט פה בא טוב. זה אספרגוס שצלוי על פחם, על מעין סקורדיליה כזאת, ביצה כבושה בצורה מאוד עדינה. אוי. ונקראת עגבניות וכוסמת פריחה. וואו. מה שנקרא ובנימה אופטימית זו. אני מבסוט, כי היינו ב6 מקומות, 3 מהם ממש חדשים, גם עבורי. והצליחו להפתיע אותי. מדהים מה שקורה פה, באמת היה לנו יום מדהים, לוקיישנים מעניינים ומסקרנים מאוד. ובעיקר... טעימים. טעימים. טעימים מאוד. באמת. אז פשוט תבואו לאכול בירושלים, כי טעים פה. טעים בירושלים. עם נייפה ואני, נשאיר לכם משהו. וכדאי שגם את תבואי לאכול, כי לא יישאר לך תכף. וואי, באמת.